ברוכים הבאים לבית מנה. אני הדר, ואני אור. וזה בית המנה הראשון שלנו, שאנחנו נכין את הדברים הכי בריאים והכי מתוקים. היום אנחנו נכין מילשק. ומילשק, אנחנו קוראים לו מילשק העונה, שבנוי ממרכיבים רק של העונה, עונה קיץ. פטל. דובלבנים חמצוציות. ורוחמניות סגולות. יש להם גם כאן חלב וסוכר. יש לנו פה מלא טעמים ומרכיבים רק של אהבה. אוקיי. יש לנו פה בלנדר, שבו אנחנו נכניס אליו את הפטל. אור, תכניס את הפטל. אפשר לשמור קצת על מה שאתם רוצים, אבל אנחנו בוחרים לפי פירות בסגנון כלשהו. בריאים. וגם של העונה, שלא יתערבב כזה. זה ימי, קוראים לו? דובלבנים. אוקיי, אור עושה עבודה מעולה. עכשיו אנחנו נשים את החמוציות. חשוב שקצת תקשיבו את כל הפירות, חוץ מהדובלבנים תשרו אותם 15 דקות בסוכר, כי הם חמוצים, ואז זה עושה טעם מר. ועכשיו שמים חלב. תזכרו, באמצע נשים סוכר, אז פותחים את זה ככה. שמים את זה ככה. שיהיה סגור, כי אחר כך זה לא פועל. אוקיי. עכשיו תביא את הבלנדר. אני כמה שתיים. בינתיים שדובלבנים שמים את הסוכר. מושלם. עכשיו אנחנו, הכי חשוב בבית מנה, זה למזוג כוסות יפות ונהדרות. מה שצריך זה לפתוח כמה שזה טעים. אם אתם רוצים סוכר או עוד משהו, פשוט תוסיפו לכם, זה לפי טעם שלכם. ואנחנו מוסיפים את המרכיב הסודי שקוראים לו קצפת. נכון. אנחנו בית מנה שומעים על דיוק מוחלט, שפה חוזרים שהכל יהיה מסודר. ומה שאם אתם רוצים, זה לא חייב וזה לא חובה להוסיף. אם אתם רוצים, מה שאתם רוצים להוסיף זה קצפת. שמים קצפת בתוך שקית זילוף, שיהיה לכם קל להתעסק איתה ולמרוח אותה לתוך המילשק. ואתם יכולים לשים אותה ואתם יכולים להוסיף ואתם יכולים לא. כל אחד לפי הטעם שלו, אם הוא אוהב קצפת ואם הוא לא אוהב קצפת. במקרה שלנו אנחנו אוהבים קצפת, אז אנחנו שמים. ואנחנו פשוט שמים סוכריות. טבעוניות טעימות ותעשוקה. יומי, אנחנו יכולים כאן סוכר. כן. אז נשים כל אחד עוד. אוקיי. סוכריות. ואנחנו אומרים, הדובדבן של הקצפת. וכאן בבית מנה, אנחנו התפנק לנו עם שתייה של בית מנה. אוהה.